שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה נוסף על מערכת מודל. הפעם נעסוק מנקודת מבט של מנהל מערכת בהגדרות של ניהול מאגרים, באנגלית repositories. שימו לב, מתוך תפריט ההגדרות, משבצת ההגדרות, ניהול מערכת, רכיבים, ניהול מאגרים, ואנחנו מגיעים לרשימת המאגרים. בסרטון הדרכה נוסף הצגנו את הפעילות עצמה במאגרים, כעת נציג למנהלת מערכת כיצד אנחנו מפעילים את המאגרים והופכים אותם לזמינים עבור המשתמשים שלנו במערכת. קבצי קורס כפי שנועלו במהדורות קודמות, די חשוב שיהיה פעיל כאשר אתם מעוניינים לשחזר קורסים ממערכת מודל 1.9 למערכת מודל 2 ומעלה. המאגר הזה מאפשר להציג את הקבצים כפי שהם היו זמינים בקורסים של מודל 1.9, המנגנון השתנה. פשוט להפעיל ולהשאיר אותו זמין. קבצי המערכת גם אפשר להפעיל ללא שום בעיה. קבצים שנוספו לאחרונה, הפעלה, העלאה של קובץ, אחת מהפעולות השכיחות, אחד מסוגי המאגרים השכיחים, זמין ופעיל. הקבצים שלי, מאגר שמציג את הקבצים האישיים של כל משתמש, סרטוני יוטיוב, ויקימדיה. אוקיי, מאגר מרלו. עבור מאגר מרלו, כדי שהוא יהיה זמין ופעיל, יש להיכנס להגדרות. אני אבחר בהגדרות ו בוא נראה. שימו לב, קיים איזשהו מפתח רישוי שיש לקבל אותו מנציגי מרלו בארץ. זה מיטל או מאגר מאור, יש לפנות אליהם ולקבל את הקוד. הקוד מאפשר גישה חופשית למאגר, קוד ניתן בצורה חופשית, אין שום בעיה, רק יש לקבל אותו מתוך אתר מאור או מיטל, הגוף לטכנולוגיות ותקשוב, הגוף בין מכללתי של האוניברסיטאות. אני ממשיך הלאה, מסמכי גוגל. גם פה ישנה איזושהי פעילות מיוחדת שצריך לעשות בתוך ההגדרות. אני מקליק על הגדרות, ולמעשה כדי ש נוכל בצורה מובטחת להעביר קבצי משתמשים מהמאגרים האישיים שלהם בשרתי גוגל, גוגל דרייב או גוגל מסמכים, אל תוך שרת המודל, יש להשיג מפתח הצפנה וסיסמה כלשהי אשר מחולקים בצורה חופשית לכל מי שפותח חשבון מפתח עבור המוסד אותו הוא מייצג, עבור האגף אותו הוא מייצג. פה בקישור הזה נכנסים, פותחים חשבון, ואז מחוללים לפי ההנחיות את שני צירופי המפתח וסיסמה ומזינים אותם פה. תהליך קצר ופשוט, מי שקצת מתקשה כמובן מוזמן לפנות למנהלי המערכת, אנשי הסיסטם שיסייעו בתהליך. אני חוזר להמשך ההגדרות. ויקי אדיוקייטור, אפשר פשוט להפעיל. פודל, גם אפשר להפעיל. הגדרה נוספת חשובה לאחר שהפעלנו את הפודל היא
לאפשר תתי מאגרים בתוך הפודל. בואו נראה במה מדובר. הפעלתי את שתי האפשרויות הללו, ואז אתם כבר יכולים לראות שיש לי פה תתי מאגרים מוכנים. אני כמעט וערך מוסיפים אחד חדש, הגדרת מאגר חדש. בוחרים איזשהו שם קרי, זה השם שהמשתמשים שלנו במערכת יראו, ובוחרים את התת מאגר. למשל, אם אני מעוניין בזה, שזה למעשה לוח ציור, whiteboard, הייתי בוחר אותו ומציין פה לוח ציור ושומר. חוזר אחורה, כיוון שכבר עשיתי את המהלך הזה, ואתם יכולים לראות איך נוצרו פה כל סוגי תתי המאגרים שזמינים תחת המאגר פודל, שהוא למעשה מאגר מולטימדיה. גם הגדרה קצרה ופשוטה. אני חוזר למאגרים, ממשיך. דרובוקס, גם בו יש לבצע הגדרה נוספת של פתיחת חשבון, חשבון מפתח, ולקבל מפתח וסיסמה משירות דרובוקס. כל המצבים בהם אתם נדרשים להשיג מפתח וסיסמה כדי להצפין את התקשורת בין המאגר החיצוני לתוך המאגרים של מודל, הם מהלכים שבהם אתם נדרשים לקבל מפתחות בצורה חופשית, חינמית, ללא תשלום, כך שאין מה לחשוש. מערכת הקבצים ניתן על השרת עצמו, בהתאם לצרכים שונים, להעלות תיקיות שלמות ולהציג אותם למשתמשים שלנו כמאגר קבצים. אחת הדוגמאות שעולות היא מאגר של תמונות מתוך בנק תמונות של המוסד, מתוך אירועים שקרו למוסד או לאגף, תמונות חופשיות למיניהן שאגרנו בתיקייה ואנחנו מעוניינים להנגיש אותם כשיהיו זמינות למשתמשים שלנו במערכת. אז מהלך כזה יש לבצע בתיאום עם אנשי הסיסטם, אלה שמתחזיקים את השרת. הם צריכים לפתוח תיקייה על השרת, וברגע שהם פותחים במקום מסוים את התיקייה, בתוך ההגדרות התיקייה זמינה ואתם יכולים לתת לה שם. שם שיהיה קריב ונגיש למשתמשים שלכם. פורטל התוכן הגדול, החינוכי, של הדיגיטלי, של משרד החינוך, אפשר להפעיל אותו גם ללא שום הגדרה מיוחדת. פליקר ציבורי, גם באופן דומה. מייקרוסופט סקיי דרייב, פה יש לפתוח חשבון מפתח מיוחד, כמו שפתחנו בדרובוקס או בגוגל דרייב, לקבל מפתח וסיסמה ולהזין אותם פה בתוך ההגדרות. על זה אני מדלג, זה משהו פנימי. בוקסנט, גם להגדיר מפתח מיוחד וסיסמה. אברנוט, אין צורך, אפשר להפעיל אותו ללא שום בעיה. מדיה וויקי גם אפשר להפעיל ללא שום הגדרה מיוחדת. פה, כפי שאתם רואים, יש מאגרים שלא הפעלתי ולכן הם לא זמינים למשתמשים במערכת.
מאגר על פרסקו זה מערכת חיצונית לניהול מסמכים. ארגונים מסוימים מתקינים ומשתמשים בה. היא דומה ביכולות שלה לגוגל דרייב, אבל גוגל דרייב פנימי, מקומי, של המוסד בו אתם נמצאים, האגף אליו אתם שייכים. אקווילה, גם מערכת דומה לאלפרסקו. פליקר, זה הפליקר האישי הפרטי, אפשר להפעיל אותו, הוא דורש שם משתמש וסיסמה, כמו שירותים אחרים שהצגנו קודם לכן. פורטל המדיה זו אפשרות של שרת וידאו של מכון מופת, למי שמקושר לפורטל, כאן זה הזדמנות להפעיל אותו. אופן קליפארט, אפשר לפתוח ולהנגיש בצורה חופשית, לא דורש הגדרה מיוחדת. מאפשר גישה למאגר האופן קליפארט העולמי, החופשי, של תמונות, ציורים, אנימציות. אלבום פיקאסה, התמונות שלנו כפי שהן מאוחסנות בשירות גוגל, שירותי אמזון למי שמשתמש, ועוד שתי אפשרויות שהן קצת נדירות, אני אדלג עליהן. אלו הן סוגי המאגרים. מאגרים הם פלאגינים, מדי פעם אפשר להתקין פלאגינים נוספים של מאגרים כדי לקשר את המודל למערכות נוספות. רשימת פלאגינים עדכנית ניתן למצוא באתר של גוגל העולמי, של מודל העולמי, תחת מדור פלאגינים תוספים ותת מדור ריפוזיטוריז. אנחנו נמצאים בפלאגינים מסוג ריפוזיטוריז. אז זו למעשה ההגדרה, אלו הם האפשרויות. נושא קצר נוסף, שימו לב, כאשר אתם פותחים את רשימת האפשרויות, מאגר יכול להיות זמין ופעיל וגם זמין אך מוסתר. כמובן לא זמין, זה ברירות המחדל של כל המאגרים. מה מיוחד בזמין אך מוסתר? כאשר אנחנו הופכים אותו לזמין ומוסתר, הוא לא מוצג בכל הקורסים, ומרצה בקורס מסוים יכול להחליט שהוא גם פעיל בקורס המסוים, בלי להידרש לפנות למנהל מערכת או איש הסיסטם שמתחזק את השרת. זו אפשרות חצי נוחה להנגיש מאגרים, אך לא להמיס על רשימת המאגרים שזמינה בדרך כלל למשתמשים במערכת. להעביר למעשה את השיקול דעת למורים בקורס, כדי להחליט אם הם חושפים מאגרים מסוימים למשתמשים שלהם בקורס. אז זמין אך מוסתר. בברכה ובהצלחה לכולם.